פיתחו את הסמארטפון שלכם. כמה יישומונים יש בו? אחד של משלוחים, למקרה שמתחשק לכם אל אורח פיצה באמצע הלילה, ועוד אחד שמזהה ממתקשר, שחלילה לא טענו לשיחה לא מזוהה. וישנו היישומון של הריקודים, ואת זה שסופר צעדים. אבל מה עם היישומון שהציל את החיים שלכם בזמן חירום? אותו כבר הורדתם לנייד? לא, אנחנו לא מדברים על שירות משלוחים. יישומון פיקוד העורף החדש מאפשר לכם לקבל התראות ומידע מציל חיים במקרה של ירי טילים, רעידת אדמה, אירוע חומרים מסוכנים וכל תרחיש חירום אחר בהתאם למיקומכם. אל תמתינו לשעת חירום. יישומון פיקוד העורף, מה שחשוב באמת, בזמן אמת.